אתה אומר הרב, הוא לא יעזור לך. למה? כי אתה לא רוצה. בטח שאני רוצה, אני מת להיות בבא סאלי. ואיך עושים את זה להיות בבא סאלי? לובשים גלימה. בבא סאלי לא נהיה בבא סאלי מזה שהוא שם גלימה. אחרי שהוא נהיה בבא סאלי הוא שם גלימה. אבל הוא לא לבש גלימה ונהיה בבא סאלי. זה אחד, זה אנשים הפוכים, לא. הוא קודם למד, ואחרי זה, הרב שלנו היה אומר לנו שהיינו ילדים, היינו לומדים גמרא, אז הרב אומר לנו בכיתה ככה. תנו רבנן, היום הרב, מה זה תנו רבנן? איך הם נהיו רבנן? כי הם תנו. אתה יודע ממה הם נהיו רבנן? הם תנו, הם שנו, הם למדו, אז נהיו רבנן. אבל לא קם בבוקר. שלום, אני רבנן. רפואה שלמה לרבנן ומרנן. אשפוז דחוף. לא שמעתם היום, רוצים לעשות רב הכנסת, רבנית הכנסת, ולא צריך גם להכשיר אותה בדת, היא רבנית. מה זאת אומרת רבנית? היא תחליט מה ההלכה. אתם שומעים איזה עולם הזוי אנחנו חיים, רבותיי, רב הכנסת, היא רבנית הכנסת, והיא לא צריכה שום רקע הלכתי. רגע, אז מה זה? זה הליכות עולם, לא אל תקרא הליכות, אלא הלכות. לאן אתם הולכים? לטייל. בלבולי מוח, רבותי אנשים בלי דעת, בלי מחשבה, לא יאומן כי יסופר, עושים צחוק, לעג וכזק מכל יקר וקדוש. אנחנו רבותיי לא חלק השם עמהם, אנחנו לא קשורים לשם. אנחנו צריכים לדעת רבותיי, הלו, אומר התנא באבות, יש אנשים, אני שאל את הרב, מה הלכה פה? אני שאל את הרב. איך נוטלים ידיים? הלכות פשוטות, שכבר לא צריך בשביל זה רב, סובך. אני שאל את הרב, אומר התנא באבות, עשה לך רב. תעשה את עצמך רב, במקום ללכת לרב, אתה תהיה רב. עשה לך רב, אתה תהיה רב. אני רב? לא מסוגל, רב. כן, אתה תהיה רב. רב זה לא חייב להיות שאתה תעמוד לדבר לפני קהל. רב זה לא חייב שאתה תלך היום מחר לקבור מתים בחברה קדישה. רב, זה לא מחר תלך לשחוט עופות. תשחט את היצר הרע שלך, זה כן. תתחיל ללמוד תורה, תהיה בן אדם. תלך על קו אמיתי. תלמד הלכה, תדע מה לענות, תדע מה להסתכל, תדע איך לפעול. אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד.